סוף סוף הגיע חתונה של נטע ומגדלי, מאורסים כבר מעל שנתיים, הולך להיות ערב לא נורמלי. יואב מגדלי רווק אידיאלי, מהיום זה כבר לא אקטואלי, מסוקאית תאכול עיניים, גבוה וישר שיניים. הארץ הוא קורא, כל שנה מנוי עושה, כולם יודעים פה שהוא אילי ומתנשא. תקופה שאין בה כלום, שנה שלמה הוא רק לומד, מרוב השיעמום חשב פתאום להתמסד. הוא סמד בית להדרכה, הרבה סיבות לחשוש, יש לה תואר בהנדסה, אותה הוא לא יפגוש. הוא רזה והיא די שחומה, איזה שיר מלודי שיצא להם התינוק, הוא ייראה כמו הודי. נטע אישה לתפארת, תמיד בסטייל היא מתגנדרת, כל שבוע על שישי ב5 לעולם לא מוותרת. מרתון פריז הגיע, הם נסעו לקחת גביע, כשהוא באמצע ריצה מאשת, היא על השאנזליזה זה חורשת. נטע, את מדברת כל לאט, תגידי לי מתי כבר תסיימי את המשפט. כשאת צוחקת לפעמים, למרות שזה חמוד, כל השכנים מתלוננים, מה שווה כזאת אהבה, איזה זוג חינני, יין וגבינות זה חובה, ואוכל צמחוני, מכניסה בכל ארוחה, סלט ענק של חסל, לא מוותרים על שום הצגה, איזה זוג עם קלאסה. החתונה של נטע ומגדלי, הולך להיות ערב לא נורמלי. הכניס כלבה מהרחוב, עשה לה את הקטע, לא ברור את מי מעדיף, את נינה או את נטע. את המשכורת מבזבזים על נופשים ואפל, בחשבון האו שלהם לא נשאר כבר שקל. תשכחו מהבורגנות ומהבילויים, מסוקים חולות ולחות, אז יאללה פלמחים. נטע ויואב אתם זוג בסטנדרט עולמי, מתרגשים לקראת המיזוג, הערב זה רשמי, איזה כיף היום חתונה, אז יאללה צ'ייסרים, אהבה מהמשפחה ומהחברים.